הנפש. אז אנחנו ממשיכים בקו הגאה, כי השבוע הגשמת חלום ללאון שניידרובסקי. נכון, פגשתי את לאון שאמר לי שהחלום שלו זה לרקוד ולשיר, אבל אני החלטתי שזו הזדמנות להראות לכולם שהוא בעצם גבר גבר, והפגשתי אותו עם אוהד בראשי, מאסטר לקונג פו. Deep in the heart of ancient China. אהלן, יועד, על הכיפק. זה כאילו, זה חובה להיות הכל בשחור, כי אני באדם נורא ציבורי, אני רוצה משהו כזה עם צבעי קורל, אולי אדום מלאנג'. שיקקי, הייתי ילד שכל הזמן הציקו לו, יאום או יאן, זה. וכל החיים שלי כאילו רציתי ללמוד כזה ג'ודו ולדעת להגן על עצמי. זה בשביל דן מכיתה ג', זה בשביל דניאל מהחטיבה, זה בשביל יניב שאמר שאני הומו, וזה בשביל אמא שלי. סתם, אם אני אוהב אותך. זה כיף, אני אוהב להרביץ. אז תקשיב, כל היום יורד לי. פודרה, מסקרה, ברונזר, מייקאפ, מסרק לגבות, רימל, הכל. מה, בנים המתאפרים? זה היה כמו מטאטא הפוך, אבל זה אחלה דבר בתור רגיל.